זה צילמתי בטלפון שלי, אבל אין לי את התוכנה הזאת. אז באתי לחבר שלי וצילמתי. כשנגיע להרחבה, אתה תביא לי בצחק? לא, אני מצלם רק בלב. זה כבר נצלם. די, זה מצלם. היה לי ישוב, לא שלך, כותרות כמעט קראת לערוץ GTA 5? קראתי לו גם צהל קיבילה. איתי קקסיקו. לא באמת. אני איתי קקסיקו, ואני לא אופק. אתה תהיה איתי קקסיקו. לא, אני איתי קלצ'ניקו, אתה תהיה איתי קקסיקו. אבל אני אופק. אז מה את? הכל בסדר. אתם יודעים שלשני השמות שלנו יש למד? איתי ואופק, ראיתם איזה למד זה? יש לו טרקטור. קקורון. קח את הקקשקרון. קקשקרון, אבל קקשקרון. לב זה לא כמו במשחק הזה בטאבלט, אז אתה לא תצליח. הקקה. מה יקרה לי לך? קקסיקו. אתה קקסקה. אני קקלש. It is very true. או קח. קח לה. עופים פה. לא, בואו לא לבש כזה, נכון? וואי, זה משחק כזה חינוכי. נכון, אם אתה רוצה להתאבד, זה לא יעשה משחק. נכון, זה עוזר לך בטריקים להתאבד. אתם יודעים איזה משחק חינוכי זה להרוג פרות, לרצוח אנשים, זה פשוט חינוכי. נכון. אין דברים כאלה. אתם יודעים כמה היגיון זה מכניס? כי אפילו בכיתה שלנו המורה משחק את זה. נכון. אל תחשוב שהמורה שלנו חולה או משהו. היא אמרה בעצמה. המורה שושת וממש אוהבת לשחק את זה. היא אפילו מעריצת את המשחק הזה. כן. שהיא קונה לכל אחד בכיתה. וזה פה בבית שלהם אתם לדעתם. תראו אותו כמו קוף, אני יודע מה זה? תשתדלו. כן, זה קוף. עכשיו לא תהיה קליטה. לא. מה, כאילו, אתה לא תוכל לשחק? לא תהיה קליטה, פשוט לא רואים מה אתם בבית. זה לא נראה לי כזה. הנה, עכשיו. אני אופק, לא איתי. בטבלתי עם החבר השני שלי. איתי קוקיקו? או איתי קקקיקו? או איתי לקטיפו? מה זה שם משפחה? לא היה לי קליטה. מה זה שם משפחה? איתי קלצ'ניקו זה שם משפחה של לא חסובו. אתה יודע שיש כזה רונה שקוראים לו מרקובקה? מרקובקה זה גסר ברוסית. אז רק תדעו שלו, אני ולדימיר, ואני ולדי, וזה ולדימיר. בדיוק. ולדימיר. כל הכבוד. יש לך קליטה. איזה שמח, זה מאוד שמח. יש לך ממני שיש לי דיגר, זה לחי, אבל אתה זה יוטיוב. זה יוטיוב. למה שתצטרך ליוטיוב? דבר גם תצטרך ליוטיוב. זה שמעת את זה לא רואה לנו. זה למה תצטרך ליוטיוב? ליוטיוב יש לי יוטיוב. קטעים, לא קטעים. מה קטעים? קטעים, זה צלם. הטוב מהבא. למה גם אתה לא טרקטור
לראות מה זה אופנוע קטעים. טוב, אני אצטרף מהאמירויות ובגלל לקחת אוטובוס אפילו לשים על 570 קמ"ש. אם יש כזה דבר. יש כזה דבר. כן, אבל אין כזה דבר. אתה יודע שיש מכונית יותר מהירה מפרארי? מה? אתה יודע שיש מכונית יותר מהירה מפרארי? באמת? כן. אתה תגידי לא, בצחוק. לא, פרץ אמר לי. ברור. אני אאמין לך, לא, באמת, פרץ אמר לי. נשמע לך. אתה חסר. הוא נורא מהר יצחק להבין את הכביר. הוא אמר רק שלום חבר. נכון, הוא אמר רק שלום חבר, תכתבו בתגובות. תכתבו בתגובות שאתם לא יודעים לכתוב בגלל. באמת, תראה מה כותבת. יש פה כביש, מה, תיברת? כן, כביש לא מסומן, זה שחור. זה חוק בשלטי א'. כן, אפילו אני הולך על מדרכה שחורה. יש שם מלא מכונות. איזה גשם! טוב, עוד מה אתה תגיע? כאן אנחנו הולכים. הנה פומה. קדושה. טוב, אתה בקושי. עולה פה. רגע, הגיע לו גם תתורן. היא לא תטרוף אותך, אתה על קקה כזה. קקטרון. מה היא קקטרון? היא לא חדש אחרת. למה אנחנו עוד מעט מגיעים? יכנסו לערוץ שלנו. איזה לא ערוץ? זה שאתה לא לצטות שלנו. זה לא הראשון, גם העליתי של מיטמק. אתה צריך לשחק בחיים. אז תביא את המיטמק שם. אני אגנוב לו. אני אגנוב לך את הפריטים, לא את המיטמק. אתה לא שומעים? מה זה פתוחם? וואי, תודה, אתה מה זה מטומטם? תודה איך הוא מחמיא לי. אתה מטומטם. אבל איזה אני יודע. ביי.